לכולם. ברוך השם, אנחנו ממשיכים להתקדם בסדרת השיעורים על מגילת רות ואורים פנימיים במגילה. בשיעור האחרון אנחנו פתחנו סוגריים ובתור השלמה העמקנו בעניין שאילת השלום בשם השם של בועז, כן, ויום על הקוצרים השם אחר ויום יום לא יברכך השם. ועכשיו אנחנו נשוב למהלך העיוני שלנו במגילה בפרק ב', כמובן נזכיר את מה שדיברנו בשיעור האחרון על פרק ב'. אנחנו סיימנו בעצם את פסוקים ו' ז', בהם הנער משיב לשאלות של בועז אודות הנערה שמלקטת בשדה. ראינו שני כיוונים מרכזיים, האם באמת רות לא כל כך הכירה את כללי הליקוט ולכן היא התבלטה בזרותה, שהיא נערה מואביה, הבאה משדה מואב, נערה נוכריה הבאה משדה מואב, מה שהוביל להצקות מצד הקוצרים ויחס עוין מהנער המופקד אליהם, או שמה היא הייתה בסדר גמור. ורק הנער הוא זה שבעצם, הנער המופקד על הקוצרים, שדן אותה לכף חובה ולא היה מסוגל לומר עליה מילים טובות, כפי שהרחיבו בעלי הסוד, רבי משה דוד ולי, רבי חיים ויטל, בפירושים שלנו בגילת רות, שאמרו, הרחיבו ואמרו שהסיטרא אחרא עצמה דיברה מגרונו של הנער בכדי למנוע את הייחוד הקדוש בין רות לבועז, ייחוד שעתיד לכונן את המלכות בישראל בעזרת השם. וראינו שבפשט יש דיוקים גם לכאן וגם לכאן. כמו כן, הראינו שישנה גישה אחרת שרווחת יותר בחז"ל, לפי הרות התבלטה בצניעותה, היא לקטה מתוך יישוב הדעת, מתוך גינוני האצילות, ואז ממילא גינוני האצילות שבה נקראו להן כל, ונדגיש שבכל מקרה, כפי שדיברנו על זה ונרחיב את זה גם היום, בועז בכלל לא מתייחס, הוא לא עונה לנער, אלא הוא ישר פונה לשוחח עם רות, ובשיעור היום ננסה להעמיק בדו שיח המיוחד, דו שיח הראשון אך לא האחרון, בין בועז ורות. אז אני מקריא מפרק ב' פסוקים ו' ועלה. ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר נערה מואביה היא, ישב עם נעמי משדה מואב, ותאמר על הקוטנה והשפתי והעומרים אני מדלג, כן, וזה התאה ועד התא זה שבטה הבית מעט. עד כאן בעצם פסוק ז' מסיימת את הנאום של הנער. עכשיו מה התגובה של בועז לנער? ויאמר בועז אל רות, הוא לא עונה לנער, הלא שמעת ביתי אל תלכי לקוט בשדה אחר וגם לא תעבור מזה, יכול תדקים נערותי עינייך בשדה אשר יקצרון והלכת אחריהן, הלא ציוויתי את הנערים לביתי נוגח וצמית והלכת אל הכלים ושתית מאשר ישבון הנערים, ותיפול על פניה ותשתחו ארצה ותאמר אליו מדוע מצאתיכן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה. ויען בועז ויאמר לה וגד וגד לי כל אשר עשית את חמותך חמות אישך ותעזבי אביך ואימך וכולי וכולי, ישלם אדוני פעולך ותהי משכורתך שלמה עם אדוני ישראל אשר באת לחסות אחת כנפיו. ותאמר, שמע התגובה של רות, ותאמר אם צחן בעיניך אדוני כי נחמתני וכי דיברת על לב שפחתך ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך. ואז בועז נותן לה כל מיני מה שנקרא תנאים מועדפים בשונה משאר המלקטות העניות, ונרחיב על זה. יש כאן הפתעה, כאמור בשיעור 13 לפני שני שיעורים בועז לא מגיב לדברים הנוקבים של הנער, הדברים השיפוטיים של הנער המופקד על הקוצרים, והוא פונה ישירות לרות. הפנייה הזו היא בהחלט מפתיעה, כי בעצם היא מדלגת על כל השלבים של ההיררכיה. בועז הוא גם בעל השדה, בעל השדות, יש לו כמה שדות, הוא גם גדול הדור, מתחתיו ניצב הנער המפקד המקומי של השדה אחרי על הקוצרים, על אותה משמרת קוצרים, אחריו בדרגה זה הקוצרים עצמם, אחריהם מגיע מעמד העניים והעניות שמנקטים בשדה, והנער מוסיף עוד מעמד שוליים לשוליים ולסיום סיומת, ומי זה המעמד הזה? זה הנערה מואביה. ולמרות כל המעמדים הללו, למי בועז פונה? לתחתית הסולם הדרגות. הוא פונה אל רות ישירות, ועוד לא סתם, בכינוי שמעיד על קרבה, מסמל אמפתיה, הלא שמעת ביתי, הבת שלי. אולי זה כבר נרמז בפנייה של בועז, פנייה לא שגרתית כביכול, איך שהוא מגיע לשדה, למי בועז פונה, דיברנו על זה. קודם כל הוא פונה לקוצרים, רק אחרי זה לנער. כלומר, משמע שבועז באופיו לא היה דיסטנציונר בשפה הצבאית. כלומר, הוא לא הקפיד על דיסטנס, שזה יפה, אבל לפנות באופן ישיר לנערה מואביה, או למען דמר נערה מואביה שלא מכירה את הכלים הלכתיים, אבל נערה מואביה, ולדלג על כל שלבי ההיררכיה ועוד לקרוא לה ביתי, טוב. בואו נראה מה אפשר ללמוד מזה. יש פה כמה דגשים חשובים שעולים
מהשיח של בועז עם רות. נכון לעכשיו, מבחינתנו זה עוד לא דו-שיח, כי עכשיו רק בועז מדבר, וכבר יודעים את ההמשך שרות עונה לו, אז נקרא לזה דו-שיח. מבחינת בועז, שלפי חז"ל, בן כמה הוא היה באותו זמן? יודעים? בועז היה בן 80 לפי חז"ל. בת כמה הייתה רות באותו מעמד? בת 40. כלומר, השימוש במילה ביתי מתקבל על הדעת. הוא בן 80 ובת 40. כלומר, ככל הנראה, באמת הייתה יכולה להיות הבת שלו מבחינת הגיל. אבל החשיבות כאן זה לא רק שהיא בגדר ביתי, אלא בעיקר שבניגוד לנער שניצב על הקוצרים, בועז לא רואה בה נערה מואביה. הרי הוא היה יכול להציג עצמו לא רק כבעל השדה, אלא בתור מודע של נעמי חמותה. חגילה נעים מאוד, איסמי בועז, קוראים לי בועז, ואני קרוב משפחה של חמותך, כלומר אני קרוב משפחה שלך. אבל בועז, משיקוליו הוא בוחר בשלב הזה, לא לגלות לה שום דבר על קרבתם המשפחתית. עכשיו, לו בועז היה כן בוחר לגלות את הקרבה המשפחתית, אז בהחלט היה מתקבל על הדעת כל ההטבות שהוא הולך לספר לה, שהוא הולך להטיב עם הבשדה. עכשיו, בועז לא סתם מטיב עם הבשדה, תאכלי עם הקוצרים, או נראה פה את כל ההטבות, נפרט אותם, אלא בועז מנמק מה הטעם שהוא הולך להטיב עם רות, הלא שם, כן? הוגד הוגד לי, משמעתי על כל החסדים שגמלת עם חמותך. כלומר, מה בועז אומר לרות? אני עוזר לך לא בגלל הקרבה המשפחתית שאת מודעת לה או לא מודעת לה, אלא אני עוזר לך קודם כל ואך ורק בגלל המעשים שלך. או כפי שהגדירו זאת חז"ל בלשונו של התנא הקדוש עקביה בן מהללאל. אנחנו מקים את קבע במעללה בכמה הלוויות. כן, עקביה אומר דה מעין, נכון? אבל לקבע במעללה יש משנה מאוד חשובה במסכת עדויות. ושם הוא קובע לנו כלל ברזל לחיים. מעשיך יקרבוך, מה המשך? ומעשיך ירחקוך. ונראה את הקשר הדברים כהקשר הדברים באים כאנטיתזה לשימוש בקרבה משפחתית לשם קבלת הטבות. מה שמכונה בלעז נפוטיזם. מה זה נפוטיזם? כידוע, בכנסייה, לכמרים, בעיקר לאפיפיור, עם שמו, לא היה ילדים. למה? כי הוא מנוע מלהיות במגע עם אישה, נכון? ככה זה בנצרות. אבל הכמרים, האפיפיורים, לא בדיוק היו צדיקים, מה שנקרא, אז ילדים לא היה להם, אבל היה להם הרבה אחיינים, שאיתם הם דאגו להיטיב להם, לאותם, שנקרא, אחיינים במרכאות. אוקיי? איך אומרים אחיינים באנגלית? Nephews. אז הביטוי נפוטיזם משמעו בעברית טובות הנאה למקורבים, לקרובי משפחה, לכל מיני אחיינים. אז בואו נראה את המשנה בעדויות, מה מקור הביטוי, מעשיך הקרבוך, מעשיך ירחקוך. עדויות פרקי משנה עבר. עקביה בן מהללאל להעיד ארבעה דברים. אמרו לו, עקביה, חזור בך בארבעה דברים שהיית אומר, כן, ארבעה הלכות שהוא פסק, ונעשך אב בדין לישראל. באים לרב, שמע, כבוד הרב, תחזור מהפסק שאמרת ונהפוך אותך להיות הרב הראשי. מה היה עושה? בטח. מה אמר להם עקביה? מוטב לי להיקרא שותה כל ימיי ולא לעשות שעה אחת רשע לפני המקום. שלא היו אומרים בשביל שררה חזר בו. מה עשו חכמים? נידו. הם מנדים את עקביה בן מהללאל ומת בנידויו וסקלו בדין את ארונו. לא פשוט. משנה זהה למשנה הבאה. בשעת מיטתו של עקביה בן מהללאל אמר לבנו, בני, חזור בך בארבעה דברים שהייתי אומר. אומר לו הבן שלו, אל תעשה כמוני, תעשה כמו החכמים. אמר לו הבן, ולמה לא חזרת בך? אמר לו, אני שמעתי מפי המרובים, והם שמעו מפי המרובים. אני עמדתי בשמועתי, והם עמדו בשמועתן. אבל אתה שמעת מפי יחיד, ומפי המרובים, כלומר, שמעת רק ממני. מוטב להניח דברי היחיד ולאחוז בדברי המרובים. אמר לו, אבא, פקוד עליי לחבריך. אמר, אבא, תגיד לחבר שלך לרבנן, לחכמים, שיתנו לי ג'וב. איזשהו דיין,
רב עיר, משהו, אתה יודע, משרה רבנית. אמר לו אבא שלו עקביה, איני מפקיד. אמר לו, שמה אילה מצאת בי? מה, בגלל שאני לא ראוי? אמר לו, לאו. אלא למה? מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. זה לימוד חשוב שעולה ממגילת רות. בועז אומר לרות, אני מיטיב עמך לא בגלל שאת קרובת משפחה שלי. אני עושה לך טובה בגלל המעשים החסדים שגילית עם חמותך. אני מזכיר, מגילת רות זה כינון שושלת המלוכה. שושלת המלוכה לכאורה תלויה רק בגנטיקה. אבא שלך מלך, אתה תהיה מלך, לא במעשים טובים. היה לי מ"פ יקר בקורס קצינים, שכל הזמן התמיע בנו את הגישה. בשורה התחתונה, בשורה התחתונה. כלומר, מה קובע בשורה התחתונה? בשורה התחתונה. מה שקובע זה קודם כל במבחן העשייה. או בשפה של חז"ל, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך, ראשי תיבות מי ומי. פרשת שבוע, פרשת בו. מה פרעה שואל? טוב, מי ומי? ההולכים, כן, וישב את משה ואת אהרון אל פרעה ויאמר עליהם, לכו עבדו את אדוני אלוהיכם, מי ומי ההולכים? על דרך הדרש אפשר לומר, פרעה אומר להם למשה ואהרון, לכו עבדו את השם אלוהיכם. כיצד? מי ומי ההולכים? בסימן קריאה, לא בסימן שאלה. כלומר, מי ומי, עכשיו את מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך, האנשים החיים את העיקרון הזה בעבודת השם, הם עובדים אותו באמת. ואז בועז מתחיל לפרט בפני רות סדרה של תנאים משופרים, הטבות אישיות שהוא נותן רק לה. הלא שמעת ביתי, אל תלכי לקרות בשדה אחר, וגם לא תעבור מזה, וכל תתבקל עם נערותיי, עינייך בשדה אשר יקצרון, והלכת אחריהן, הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגח וצמית, והלכת אל הכלים ושתית מאשר ישאבון הנערים. אז לא רק קדוש, וגם מדרש רבה מסבירים שהם, נגיד ככה, הם לא תופסים את ההטבות של בועז רק כהטבות חומריות, אלא הם רואים בפסוקים הללו הדרכה רוחנית. לכאורה זה הולם את מה שדיברנו לפני שני שיעורים, שרות התבלטה בזרותה ובחוסר הידיעה שלה וההתמצאות עם כללי התנהגות הלכתיים וההתנהגותיים מבחינה חברתית. לדברי הזוהר הקדוש, במילים כה תדבקין עם נערותיי, בועז רומז לרות שעליה לדבוק בעיקרי האמונה. עיקרי האמונה מתומצתים בפסוק שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. פסוק הזה מכיל לפי הזוהר הקדוש כ"ה אותיות, 25 אותיות, וזה נרמז, וזה רמוז במילים כה תדבקין. כמה כה תדבקין מלשון דבקות, להידבק באמונת הייחוד באל אחד יחיד ומיוחד. גם המדרש הולך בכיוון של הזוהר הקדוש, הוא אומר שבועז מתווה לרות דרך בעבודת השם ובכניסה שלה לעול תורה ומצוות. כלומר, מעין שלב ב' בנתיב. כלומר, השלמה נוספת לתהליך הגיור הראשוני שרות עברה ככל הנראה על ידי נעמי. תראו מקור ג', רות רבה, נשלח בוואטסאפ המקורות. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי לקרות בשדה אחר. על שם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. וגם לא תעבורי מזה על שם, זה אלי ואני. יכול תדבקי מערותיי, אלו הצדיקים שקרואים נערים. שנאמר, התשחק בו כציפור ותקשנו נערותיך. עינייך בשדה אשר יקצרון והלכת אחריהן הלא ציוויתי תמי בדין נוגח וצמית והלכת אל הכלים ושתית מאשר ישבון הנערים. עינייך, אומר המדרש, זה סנהדרין, 248 איברים שיש באדם אינם הולכים אלא אחר העיניים, עדה שנאמר עינייך וכולי, והלכת אחריהן לביתי נוגח שלא לרחוק וצמית והלכת אל הכלים, אלו הצדיקים שקוראים כלים, שנאמר איך נפלו גיבורים ועבדו כלי מלחמה. ושתית מאשר ישבון הנערים, זה בית השואבה. ואני נקרא שמה שואבה, שמשם היו שואבים רוח הקודש, שנאמר ושלב הסלול ממני הישועה. כלומר, המטרה של בועז בשני המשפטים הללו, זה להקנות לרות מושגי יסוד בסיסיים בעיקר היהדות, כמו שעושים למי? לכל מתגייר, כל גר וגרת צדק. שהוא אומר לה לא ללקוט בשדות אחרים, הכוונה בעצם לא לעבוד אלוקים אחרים. כשהוא מדריך אותה לא לעבור מזה וגם לא תעבור מזה, הוא בעצם מנחה אותה שעליה להודות ולהלל את השם, כמו שבני ישראל עשו בשירת ים, זה לא תעבורי מזה, בכלל זה אלי וענווהו. לאחר נס קריעת ים סוף, נכון? זה אלי וענווהו.
וכאשר בועז מייעץ לה להידבק בנערותיו, הוא בעצם מצווה עליה לדבוק בצדיקי האמת. עכשיו בהמשך נראה שהמדרש נוקט בגישה פרשנית דומה, במסגרת ההנחיות שנעמי תנחה את רות לקראת בועה של, לקראת בועה לגורן של בועז בלילה בפרק ג'. עכשיו בעקבות דבריו המפתיעים של בועז, בין אם זה על דרך הפשט או על דרך הדרש או על דרך הסוד, בואו ננסה עכשיו לנתח ולבחון כיצד רות בוחרת להגיב לדבריו. ותיפול על פניה ותשתחו ארצה ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה. ותיפול על פניה, יש פה ביטוי של חוסר יכולת להכיל את גודל המעמד. איפה מוכר לכם מקרה שבו אישה אישיות דגולה נופלת על פניה לרגל חוסר יכולת להכיל את גודל המעמד? טוב, אתם פשוט להסתכל בדף מקורות, בדף מקור ד', אני כמובן מתכוון ליצחק ורבקה. כאשר רבקה מגיעה עם העבד והגמלים והיא רואה את יצחק יוצא לסוח בשדה, בראשית פרק כ"ד, בסופו, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו וירא והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה ותר את יצחק ותיפול מעל הגמל, ותאמר אל העבד, מי איש הזה הולך בשדה לקראתנו, ויאמר העבד, הוא אדוני, ותיקח הצעיף ותתכס. רבקה לא מצליחה להכיל את גודל האירוע של המפגש הראשוני עם בעלה לעתיד. היא נופלת מעל הגמל מרוב התרגשות, ולאחר מכן היא מכסה את עצמה בצעיף. וכידוע יצחק נשא את רבקה לאישה, והם זכו לאהבה גדולה. כפי שמתואר בפסוקים הבאים, שזו הפעם הראשונה בה מצוין שאיש אוהב את אשתו. אבל התיאור הזה של רבקה, שהיא מכסה את פניה בצעיף, זורק אותנו בבולה לאירוע אחר שמאוד מזכיר. שם יש אישה שמכסה פניה, מי? נשמע לכם מוכר? מחזיר אתכם לתחילת הסדרה, יהודה ותמר, ראשית פרק למד ח', מה קורה? ויוגד לתמר למור, הנה חמי חולה תמעט על הגוז צונו, ותעשר בגדי על מנותה מעלה, ותכס בצעיף, ותתעלף, ותשפת החיניים, אשר הדרך תמעט, כי ראתה כי גדל שלה, והיא לא ניתנה לו לאישה. ויראה יהודה ויחשבה לזונה כי כיסתה פניה, וכולי וכולי. עכשיו מה קורה בעקבות כיסוי הפנים אצל תמר? יש התקשרות בין יהודה לתמר, התקשרות שתוביל לחינם אחות בישראל, הרי בועז הוא צאצא של אותה ביה, נכון? פרץ. אגב, זו הפעם הראשונה שבה נאמר בתורה המילה פניה, וגם רות נופלת על פניה, נכון? כיסתה פניה, היא ותיפול על פניה, לפי האריזה בשאר הגלגולים, בועז הוא גלגול של יהודה, ורות היא גלגול של תמר, פשט, קבולה. ובפרט שלדעת, כן, אוקיי, דיברנו על זה. בכל מקרה, אצל בועז ורות, אין כיסוי פנים, אבל יש פה ביטול לגודל המעמד, רות נופלת על פניה. אני גם אפשר משהו משפחתי. כי בשמואל א' אנחנו נראה שאשר אביגיל רואה את דוד, מה היא עושה? היא נופלת על פניה. וגם בבוא האישה החכמה מתקוע בשמואל ב', היא רואה את דוד והיא נופלת אפיים ארצה ומשתחווה. עכשיו אפשר להבין את זה מצד רות. רות, בזה שהיא נופלת על פניה, היא נדהמת, היא מביעה את פליאתה אודות מציאת החן, והרי היא נוכריה, נכון? כל החלום שלה היה ללקט בשדה בו היא תמצא חן. ואחרי כל האכזבות בשדות הרבים שבהם היא ביקרה, איפה לקראת היום דיברנו, הוכחנו את זה מהפשט, סוף סוף לנגד עיניה החלום מתממש. היא כבר למודת אכזבות בתור מי שנתפסה כנוכריה, ולכן היא לא מאמינה שבאמת יש כאן מציאות אמיתית וטבעית של מציאת חן. אולי, אני לא יודע, אני מעריך, משער, היא נופלת על פניה, כי היא לא באמת מאמינה שהחלום אכן מתחיל להתממש. יש פה תופעה רווחת מוכרת שמישהו כבר פגוע, מצולק, למוד אכזבות, אז גם כשהוא מקבל יחס טוב הוא חשדן, הוא ספקן, רגע איפה טוויסט, איפה הקץ, הרי אני נוכריה, נכון? ודאי שרות לא הייתה מודעת לאותו פסק דין שראינו אצל אפי פירוש ים המלך, שבאותו יום בועז פסק שמואבי ולא מואביה, שמואביה מותרת עבור בקהל. ורות פשוט נפעמת מהיחס האישי, היחס האמפתי אפשר לומר,
שבועז מגלה כלפיה. וזה בא לידי ביטוי במילה להכירני. רות בסך הכל מצפה למציאת חן, וכאן היא זוכה לבועז שגם מכיר בה. הוא גד, הוא גד לי. כלומר, היא מצאה מישהו שמכיר בה. כלומר, אדם דחוי, יותר משהו רוצה יחס, מה הוא רוצה? רוצה הכרה. היא זכתה להכרה. חז"ל דורשים שנזרקה בפי הנבואה, שבועז עתיד להכיר אותה כדרך בעל ואישה. וידע אדם את חווה אשתו, כלומר, הכרה שווה ידיעה. וגם המלבים מדייק שגם נעמי הבחינה בזה, כי בתשובה שלה בסוף פרק ב', תחילת פרק ג', מה היא אומרת לו? יהי מכירך ברוך. ולא סתם ברוך מי שעזר לך, אלא מי שמכיר בך. כלומר, הוא מכיר בך שאת יהודייה, שאת לא נכריעה. הוא מכיר בזכות שלך ללקט בשדות של עם ישראל כדרך נשות ישראל. הוא לא בז לך כנוכריה, הוא לא מבטל אותך כגרה, הוא לא נותר לך תינה באופן אישי ולמשפחה שלנו. הוא מכיר בך כמו שאת. ועכשיו, אחרי המענה של רות, בוא נראה איך בועז עונה בחזרה לדברי רות. ויעל בועז ויאמר לה, וגד וגד לי כל אשר עשית חמותך אחרי מות אישר ותעזבי אביך ואימך ואת מולדך ותלכי אל עם אשר לא ידעת אמון שלשום אשר בנה מפה הולך ותימא זכותך שלמה מנה ישראל אשר באת לחסות תחת כנפיו. בועז עונה לרות בפסוקים מד' ב' בשלושה היבטים מדוע היא מוצאת חן בעיניו חרף היותה נוכריה כביכול. א', במישור המשפחתי, כל אשר עשית את חמותך. אנחנו יודעים שנעמי היא או בדודה או גיסה או אחיינית של בועז, נכון? בועז היה מודע לכל הרקע, גם מעבר לאינפורמציה שהנער מסר לו. כלומר, אם אני חוזר אחורה, בועז ידע מה נעשה עם נעמי מרות, ובכל זאת התעלם עד עכשיו. זוכרים מה שראינו? ידעת השורש ישי, שזה היה חטא מצד בועז. ב', דיברנו א' במישור המשפחתי, ב' במישור הלאומי. ותעזבי אביך ואימך. כלומר, בועז משבח את רות, את העזיבה שלה, את המשפחה שלה, את המולדת שלה, בשביל הבחירה להידבק בעם לא מוכר. אבל יש לנו מישור משפחתי, מישור לאומי, ג', יש פה את המישור האלוקי של הקדוש ברוך הוא. בשונה מהקשר למשפחה והלאום, קשר עם הקדוש ברוך הוא זה קשר שאין בו בהכרח מתן שכר בצידו. הרי ביחס להחלטה שלך לחסות תחת כנפי השכינה, הקדוש ברוך הוא ישלם אותי משכורתך שלמה ממשל שבאת תחת כנפיו. ופי כשדיברנו בתחילת הסדרה, בועז בפסוק הזה מקביל בין מעשיה של רות לבין הצעד הראשון של אברהם אבינו עליו השלום, אבי האומה, לא פחות ולא יותר, בניסיון של לך לך. ניסיון שכרוך בעזיבת הארץ, המולדת והבית של ההורים. לכן, לאור כל הנעל, בועז מברך אותה. ישלם אדוני פעולך, ותהי משכורתך שלמה. וגם פה ניכרת ההשוואה בדמיון הרב למי? לאברהם אבינו. אברהם אבינו היה הראשון שקיבל הבטחה לשכר. תראו בראשית פרק ט"ו, מקור ו' לפניכם. אחר הדברים האלה היה דבר אדוני לאברהם במחזה לאמור אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך שכרך הרבה מאוד. ויאמר אברהם אל אדוני אלוהים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי ובן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ויאמר אברהם, איני נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. וכולי וכולי וכולי. והאמין באדוני שבלו צדקה. אברהם נמצא במצב קשה. נשמע לכם מוכר? הוא מבוגר. אין לו ילדים. בשני הפרקים הקודמים, פרק י"ג וד' בראשית, הוא מתעסק בעזיבת לוט שנפרד ממנו, כמו שהרחבנו בשיעור 2 בסדרה. ואחרי זה הוא מתמודד בפרק י"ד עם ההשלכות של ההיפרדות מלוט, כלומר מלחמת ארבעת וחמשת המלכים והצטות מהשבי. וכעת אברהם בתחושה שלא נותר לו כלום, הוא ערירי, בדד. בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. מאוד מזכיר את מצבה של רות. היא בודדת, בודדה. אין לה שום עתיד, אין לה שום תקווה, וממילא גם לא חלום. פסגת השאיפות של רות, אתם יודעים מה זה?
למצוא חן בעיני אחד מבעלי השדה, וגם זה רק בשביל שהיא תוכל ללקט כאחת העניות בשוליים של השדה. ועל רקע זה, ואולי רק על רקע זה, מגיעה הברכה, מגיעה הבטחה לקבלת שכר מהקדוש ברוך הוא. לכאורה, לאור דברי אברהם בהיותו ערירי, נראה שהמשמעות של השכר היא ילדים. כלומר, שכר במקרא שווה פוריות. ככה משמע בפרק תדוו שקראנו. אבל גם בעוד מקומות, תראו בראשית פרק למד, פסוקים י' עד י' ח'. וילך פרשת ויצא, וילך רובן ממקציר החיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אליה אמו, ותאמר רחל אליה, תני נלי מדודאי בנך. ותאמר לה, את לא מתביישת? המעט כך תכף תשיב לקחת גם את דודאי בני? ותאמר רחל, אל תדאגי. רחל נשכב עם אחלה, לתחת דודאי בנך. ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא אליה לקראתו, ותאמר אליי תבוא, כי שכור שכרתיך בדודאי בני, וישכב עמה בלילה הוא. וישמע אלוהים אליה, ותאמר ליעקב בן חמישי, ותאמר לאה נתן אלוהים שכרי אשר נתתי שפחתי לאישי ותקרא שמו יששכר. נתן אלוקים שכרי בעברית, מה זה אומר? נתן לי ילד. תהילים פרק קכ"ז אפילו יותר מפורש. הנה נחלת אדוני בנים, שכר פרי הבטן. כלומר, מה זה השכר? פרי בטן, ילדים. אבל הרש"ר הירש, שהוא מבאר את הפסוק בבראשית פרק תדבר, את הפסוק בו הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם שכר, מלמד אותנו יסוד גדול באמונה, יסוד גדול בעבודת השם. מתי מגיע השכר ולמי מגיע? והרש"ר הירש, כדי להסביר את זה, עורך השוואה לא פחות ולא יותר בין אברהם לבין רות. כותב הרש"ר בראשית פרק תדבר, אין אדם מצפה לשכר מידי השם, אלא אם כן הקריב קורבן תחילה, לפונקציה הרא אגרא. מי שגופו וממונו חביבים עליו, ואיננו מוכן להקריבם לשם, איננו יכול לצפות לשכר. נמצא זה פירוש הפסוק. אומנם נדרש ממך קורבן, ומכאן הפחד, שוררתי בלבך, אך עתיד אני למלא את חסרונך, שכרך הרבה מאוד. אין המקרא מרבה לדבר על שכר, ומשמעות זה אולי אינו חבר במקרא. מי שעושה את הטוב בעיני השם כבר נטל את שכרו, בעצם עשה, הוא עשית טוב? זה השכר שלך, מה אתה רוצה? רק מי שסבור שהקריב קורבן, תובע שכר כדי למלא את חסרונו. אך אדם מישראל המקיים מצווה, לא הקריב קורבן, אלא נטל שכר. שכר מצווה, מצווה. הברכה המובטחת למקיימי המצוות איננה אלא תוצאה, עקב תשמעון. היא באה בסוף, בעקבות המעשה. אך איננה תכלית המכוונת מראש. וכן הדבר גם כאן. הקדוש ברוך הוא הזכיר כאן שכר ולא אברהם. ההקרבה העצמית של אברהם נחשבה בעיני השם כקורבן, משום כך הוא מבטיחו למלא את חסרונו ולתת לו שכרו משלם. וכך אומר גם בועז לרות, אותי מזכורתך שלמה. הוא מעלה על דעתו את ההקרבה העצמית של רות, היא נלוותה על משפחה דלה ואומללה כדי לחסות תחת כנופי השכינה. מצד האמת, אומר הרש"ר הירש, שכר מצווה זה מצווה. לא עושים מצוות כדי לקבל שכר. אולם, כאשר כרוכה בעשיית המצווה הקרבה עצמית, בלתי רגילה, אז על כך ודאי מגיע השכר ולא על עצם החסד והמצווה. על דרך הסוד, ואחר כך אנחנו בכותרת של ביורים פנימיים במגילת רות, רבנו יוסף חמי בגדד, הבן ישחי הקדוש, בביורו אם המלך, וכן רבי משה דוד ואלי, מציינים לדברי הרימה מפנו, שמסביר כך. שימו לב לפשט המתחדש. שבא מר שמחה. ישלם השם פעולך, בגימטריה, כתוב פעולך בלי וב, כתיב חסר. אומר דרשני. ישלם השם פעולך, גימטריה 606. גימטריה רות. עכשיו, השכר לפעולה ראינו שמה זה שכר? שווה פריון. מי זה התכלית הפריון של רות? לא עובד ולא ישי, אלא דוד. אז ישלם השם פה הולך, גימטריה רות. נוסיף על זה דוד, דוד בגימטריה 14. 606 ועוד 14, כמה זה מרסים לך? 620, שזה גימטריה
כתר! פשט שבפשטים. כלומר, כתר המלכות בחינוי נמכות בישראל. ועל פי הסוד, השלמת ספירת הכתר היא מקור השפע מהעליונים לתחתונים. כלומר, אומר בועז לרות, רות, ישם השם פה הולך, תזכי לפריון, שכר שווה ילד. יש תקווה לאחר יותר, זה לא סתם ילד. זה ישלים את הכתר. מלך ישראל. בסוף הדברים של בועז, הוא מגדיר את מעשה הגיור, את הדבקות בנעמי והעם של נעמי, עם ישראל, בתור אשר באת לחסות תחת כנפיו. בהמשך אצל חז"ל, הביטוי הזה הפך למושג נרדף לתהליך של הצטרפות הגרים לעם ישראל. ואכן הגר, בהיותו בודד, בלי הגנה ועזרה משפחתית או מעמדית, הוא באמת צריך שמישהו יפרוס עליו את חסותו. ובכך מתייחד הגר שבהיעדר עזרה מקרוביו, שבעצם אין לו יותר מרגע, אין לו יותר קרובים ברגע שהוא יתגרר, אז הוא זוכה ליחס אישי מהקדוש ברוך הוא. בדומה ליתום והאלמנה, אגב בתורה בדרך כלל יש יתום, אלמנה וגר, נכון? זה בא ביחד. שזה בא בדרך כלל לרקע ציווי, לכבד אותם, לדאוג להם, בגלל שהיתום אלמנה וגר, לגר יתום ואלמנה, אין מי שידאג. ואחרי כל ההסברים הללו מעניין לראות איך רות מגיבה בשנית לדברים של בועז. איך היא תגיב לתשובה שלו, אודות השאלה שלה, למה אתה כל כך מתחשב בי ואנוכי נוכריע? ותאמר, אם צחן בעיניך אדוני כי נחמתני, כי דיברת על לב שפחתך, ואנוכי לא יהיה כאחת שפחותיך. רבי משה על שיח הקדוש מסביר, המילים כי נחמתני, הוא אומר משהו מאוד יפה, על דרך ההבנה הרגשית הפשוטה. עצם זה שהתייחסת אליי, עצם זה שדיברת איתי, זה כבר מנחם אותי אפילו בלי מעשים. ובפרט שסביר להניח שעד עכשיו אף אחד לא התייחס אליה, או התייחס אליה באופן שלילי. אפילו כשהיא שבה לבית לחם עם חמותה, כולן דיברו על נעמי ולא עליה, ובטח שלא אליה, ומדברי הנער ניכר שאולי אחר שידע זה צעקות וגערות, מה את עושה, מה את עושה, לא קראת הלכות, לא יודעת מה לעשות פה. ובכיוון הזה מפרש המלבים, תראו מה קורטט, מה בים על פרק ב' פסוק ג', בתומר ימצא חן, אחר שהודיע לה מדוע מצא חן בעיניו, אמרה כן יהי רצון שימצא חן להבא, כי נחמתני, רוצה לומר בדיבור הראשון שהודיע לה, שהוא מקרב אותה ושתמצא פרנסתה על ידי לקט שדותיו, ניחם אותי במה שלא מצא נוחה ממות בעלה שנשארה בלי תומך בידה, כי מצא משען לחם אצלו. בדיבור השני, דיברת על לב שפחתך, רואה אני שנחשבת בעיניך כאחת שפחותיך שקיבלו גם כדת ישראל כדין השפחות שבבית ישראל, ודיברת על ליבן להודיע להן כי שכרן בעד גירותן מובטח מהשם. כן דיברת אליי, וזה אצלי לכבוד גדול. כי אנוכי בעיניי לא יהיה כאחת שפחותיך, ואני בעיניי פחותה וירודה מהן, ואתה אליתני למעלה הזאת כאחת שפחותיך. הנבי מסביר שזו הפעם הראשונה מאז מות בעלה של רות שסוף כל סוף היא מרגישה שיש לה משענת, יש לה נחמה. וזה עמוד מילים כי נחמתני. אבל המלבי מוסיף עוד ומבאר את דבריה, ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך. השפחה היא חלק מעם ישראל. רות מבינה שבעצם העובדה שבועז מתייחס אליה, שמה מינה שהוא רואה בחלק אינטגרלי מעם ישראל, גם אם זה רק בתחתית הסולם, דרגת השפחה. אבל זה עדיין חלק מעם ישראל. עדיף להיות זנב לעריות מאשר ראש לשואלים. עדיף להיות ענייה שמלקטת בבית לחם, זנב לעריות אבל עדיין אריה, מאשר ראש לשואלים, הבת של עגלון מלך מואב. והיא אומרת לו, כי נחמתני. מהי המשמעות של נחמה? איך מנחמים? פה נפתח סוגריים. איך צריך לנחם בניחום מובילים? איך מתמודדים עם אובדן? ונסביר את זה על פי מדרש אבות דרבי נתן פרק י' ד'. כשמת בנו של רבי אלחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לנחמו. נכנס רבי אליעזר וישב לפניו ואמר לי, רבי, רצולך אמר דבר אחד לפניך? אמר לו, אמור. אמר לו, אדם הראשון היה לו בן ומת וקיבל עליו תנחומין. אף אתה קבל תנחומין.
אמר לו, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא הזכרת לי צערו של אדם הראשון. נכנס רבי יהושע ואמר לו, רצונך אמר דבר אחד לפניך, אמר לו, אמור. אמר לו, איוב, היו לו בנים ובנות, ומתו כולם ביום אחד, וקיבל עליהם תנחומים, אף אתה קבל תנחומים. אמר לו, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרת לי צערו של איוב. נכנס רבי יוסף וישב לפניו, אמר לו, רבי, רצונך אמר דבר אחד לפניך? אמר לו אמור, אמר לו אהרון, היו לו שני בנים גדולים ומתו שניהם ביום אחד וקיבל להם תנחומים, שנאמר וידום אהרון ואף אתה קיבל תנחומים. אמר לו, תגיד לי, באת לבאס? לא די לי שאני מצטער בעצמי על שקטן צער של אהרון? נכנס רבי שמעון, אמר לו, דוד המלך היה לו בן ומת, קיבל תנחומים, ואף אתה קיבל תנחומים, אף אתה רבי קיבל תנחומים. אמר לו, חילק, לא די שאני מצטער בעצמי על שקטן צער של דוד המלך? כולם באים לנחם, מוסיפים שבע למדורה, מלך לפצעים. נכנס רבי אלעזר בן ערך, נכנס וישב לפניו, ואמר לו, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון, וכל יום ויום היה בוכה וצועק, הוא אמר, אוי לי, מתי יצא מן הפיקדון הזה בשלום? כן, אם יקרה לו משהו שלא ידפוק אותו וחלילה. אף אתה רבי, היה לך בן, קרא תורה, מקרא, נביאים וכתובים, משני ההלכות והאגדות, ונפטר מן עולם בלא חטא. יש לקבל עליך תנחומים כשחזרת פיקדונך השלם. אמר לו רבי אלעזר, בני נחמתני כדרך שבני אדם מנחמים. תגידו לי, מה ההבדל בין רבי אלעזר בן ערך לשאר תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי? בדרך כלל, כשאנחנו מזהים בעיה, אנחנו מנסים לתקוף אותה חזיתית. מישהו כועס, תירגע, אל תכעס. ילד בוכה, אל תבכה, זה לא נורא. מה אתה אומר לו שזה לא נורא? מבחינת הילד הבוכה, זה היום ונורא, גם אם זה רק בגלל שהוא לא קיבל סוכר בבית הכנסת. ולכן בזה שאנחנו תוקפים את הבעיה החזיתית, זה לא עוזר. תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי אמרו לו, מה אתה רוצה? זה לא כל כך נורא. אתה לא היחיד שסובל. גם אחרים חוו את זה, אולי אפילו יותר קשה. בקיבוץ תנחומים, זה בעצם לא ביג דיל, זה לא כזה נורא. כידוע, צרת רבים מחצי נחמה, אבל היא עדיין צרה. אבל רבי אלעזר בן ערך הוא הראשון שלא עורך השוואות. רבי אלעזר בן ערך, גדול תלמידה של רבי יוחנן בן זכאי, שהשתבח במידה לב טוב, שהיא הדרך שהדבק באדם של פרקי אבות. במקום לנסות להתעמת עם הבעיה, הוא מעניק לה פשר, הוא נותן לה משמעות. לא מדובר כאן רק באובדן, אלא בהחזרת פיקדון. היכולת להעניק משמעות עמוקה ונרחבת לבעיה מקומית, היא הפתח לקבלת הניחומים. מי ששם את זה קריירה, זה הפסיכיאטר הנודע, ויקטור פרנקל. בספרו האדם מחפש משמעות. כאשר לאדם יש משמעות, יש ייעוד, הוא יוכל לעמוד בכל סבל שמתרחש עליו. מספרים שאלמן אחד הגיע לקליניקה של פרנקל, אחרי שאשתו נפטרה, אחרי שנות נישואים רבות, הוא היה שבור ומרוסק. פרנקל אמר לו, שמע, דרך העולם זה שבן זוג, אחד מבני הזוג נפטר קודם. אתה צריך להכיר תודה לכך, שבזה שאתה נשארת בחיים, חסכת מרעייתך ובאת הסבל שהיה נגרם לה, כמו שנגרם לך שאתה בבקע את מותה. וזה אכן נחמת האלמן. ואולי זה קשור לתגובה של משה אחרי מות בני אהרון. משה מנסה להעניק משמעות מעניינת בבואו לכם את אהרון. בקרוביי אקדש. על איזה סיבה? יש משמעות. הם גדולים וקדושים יותר מחווה ממני. מכיוון זה של נחמה, בתור המצאת משמעות, מבאר גם המדרש במגילת רות. מקור י' א'. בתומר ימצא חן בעיניך אדוני כי נחמתני. מה נחמה? נחמה, מה הוא נחם אותה? אמר לה, עתידה את עבדי גדולה. ועתידין בנייך להיות מנהיגים של ישראל, ועתידת ללבוש כתר מלכות, אף על פי שאת רואה עצמך שאת ענייה, עתיד לצאת ממך בן שהוא מקדיש 100,000 כיכרי זהב ביום אחד. כאמור, רות שמה דגש על עניין מציאת החן, והיא שמה וחוזרת על כך. מעניין, איפה עוד מצינו בתנ"ך קשר בין מציאת חן לבין אזגור שפחה? תעשה לכם מוכר? אז טוב, התשובה בגוף השאלה, מקור י"ב, שמואל א', תחילת ספר שמואל. ויאמר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי? ולמה לא תאכלי? ולמה ירה לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. ואז חנה קמה ואוכלת והולכת מה שנקרא לקודש, למשכן,
ואלי חושב בה שהיא שיכורה, ותען חנה ותאמר, לא אדוני, אישה קשת רוח אנוכי, ואין שכר לא שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני אדוני, אל תיתן את עמתך לפני בת בליעל, כי מרוב שיחי בך עשי דיברתי עדנה, ויען אלי ויאמר לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן לך את שאלתך אשר שאלת מאמו, ותאמר תמצא שפחתך אכן בעיניך, ותלך האישה לדרכה, ותאכל ופניה לא היו לה עוד. מציאת חן בתוספת הרגשת האישה כשפחה לפני רוממות הדמות הגברית שמולה, מצינו רק אצל חנה ואצל רות. גם חנה מרגישה ערירית, אמנם בעלה אוהב אותה, אבל אין לה שכר, אין לה, אין הילדים. וכשהיא נפגשת עם גדול הדור מתוך צרה והמצוקה העמוקה שלה, היא נפעמת מהיחס של מציאת החן. היא מרגישה עצמה כשפחה פחותת ערך. גם אצל חנה, המעשה שלה נובע מייאוש מחוסר ברירה. היא בדרך כלל על פי גמרא בברכות, שאומרים שם שהיא אמרה לו, או שתענה לי, או שאני אסתר בפני בעלי, ואז מה שנקרא מייסותה וכו'. אצל רות זה נבע מחוסר אוכל. אלו אצל חנה, מחוסר ילדים. אצל חנה, בעלה מנסה לנחם אותה ולומר לה, אל תדאגי, אני טוב לך יותר מעשרה בנים. אבל אצל נעמי ורות יש פסוק ממש דומה. בסוף המגילה, רות פרק ד', תראו פסוק ד' ד' ו', מקור י' ג', ותאמרנה אנשים מן נעמי, ברוך אדוני, אשר לא השבית לך גואל היום מקרה שמו בישראל, והיה לך למשיב נפש ולכלכל את צוותך, כי חלתך אשר העבדך ילדתו, אשר היא טוב לך משבעה בנים, אנוכי טוב לך מעשרה בנים. הדמיון בין שני הפסוקים צועק לשמיים. עכשיו חנה צועקת ואומרת בשירת חנה בתפילת הודיה, עד הכרה ילדה שבעה. מה נאמר במגילה? היא טוב לך משבעה בנים. אלקנה אומר לה, טוב לך מעשרה בנים. הדמיון בין רות לחנה עולה ומתבקש מאליו. דווקא אצל חנה שבסוף הסיפור הזה תזכה לשכה בדמות שמואל הנביא. מי זה שמואל הנביא? הנביא שעתיד לכונן את המלכות בישראל, והוא יהיה זה שימשוך למלך את מי? את הנין של רות, את דוד. לכאורה, הדו שיח בין רות לבועז אמור להסתיים כאן. בועז אמר את מה שהיה לא חשוב לומר, רות הגיבה פעמיים לדברים שלו, אבל בועז לא מסתפק בזאת, והוא מוסיף עוד משפט בשיחה שלו עם רות, ובזה נתחיל לסכם. ובנוסף, הוא מעביר הנחיות מפורשות נוספות לקוצרים. אותם קוצרים שגערו ברות וראו בנערה מואביה שמפירה את הכללים. אז כעת הוא מצווה עליהם לתת לה יחס מועדף בצורה בלתי רגילה. בוא נראה. הוא אומר לבועז, לעת האוכל גושי אלון ואחת מן הלחם וטבלת פיתך בחומץ, ותשב מן הקוצרים ותצבת לכלי בתוכה ותצבע בתותר, ותקום ללקט ויצא בועז דרב למור, גם בין האומרים תלקט ולא תחלימוה, וגם שואל תשאלו לה מן הצוותים, ועזבתם וליקדה ולא תגערובה, ותלקט בשדה עד הערב, ותחבוט את אשר ליקטה, והיא כיפה שעורים. לא רק שהקוצרים רואים, ראו בדמות לא רצויה, אלא כעת הוא מביא אותה לאכול יחד עם הסגל. שולחן הפיקוד. בנוסף הוא נותן ליחס אישי, ולעיני כולם, הקודקוד בעל השדה גדול הדור, נותן לה מנה אישית ספשייל. הוא צובט לה קלי. כביכול מחווה קטנה, מישהו אוליגרך, יש לו שדות, וכן, וקוצרים. אבל החסד הקטן שהוא נעשה בצורה אישית, לפעמים הרבה יותר משמעותי. מסכת כתובות, בפקוף י' א', דאמר רבי יוחנן, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקי וחלב. לפעמים מי שגורם לחברו לחייך, מלבין שיניים לחבר שלו, תספר לו דחקה בדיחה שהוא עצוב, זה הרבה יותר משמעותי וחשוב מלתת לו כוס חלב לשתות. כלומר, לרומם את המצב רוח של הנזקק, זה הרבה יותר חשוב לפעמים הגשמיות שלו. אנחנו לא יודעים מתי הייתה הפעם האחרונה שרות זכתה לאכול ארוחה מסודרת. מתי היא זכתה לאכול ארוחה מסביעה? היא באה ממואב בצורה לא מתוכננת, נכון? הרי נעמי, אז מה היא לא באה שידעת שתצרפת אליה? ואז קציר הסעורים, עכשיו קציר החיתים, כבר עברו 100 ימים, 3 חודשים. ועם זאת, כשארים גם בשיעורים הקודמים, רות שומרת על קלאס, רמה אצילית, גבוהה, היא אוכלת, היא שבעה, ועדיין היא מותירה, היא לא בהמה, היא לא מסיימת הכל. והמדרש מסביר שהסצנה הזו של אכילת רות עם הקוצרים על פי הזמנת בועז, היא בעצם מעין בבואה לכל התהליך
של המלכות של דוד הנין של רות. רות רבה, פרשה ה', פרקות הדבר. ויאמר לה בועז לעת האוכל גושי הלום. מדבר בדוד, גושי הלום, קרובי למלכות ואין הלום אלא מלכות. כלומר תתקרבי למלכות, כי אביאותני עד הלום ואחת מן הלחם. זו לחמה של המלכות. ותראה פיתח בחומץ, אלו האיסורים. ותשע מצד הקוצרים שנוצדה ממנו המלכות לשעה. דלג, ויתבוט לכלי שחזרה לו מלכותו שנאמר, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו. יש כאן המשך נחמה בהמצאת משמעות לא על העבר, אלא משמעות עתידית. כלומר, בועז מעניק משמעות להקרבה העצמית של רות, בבחינת יש שכר לפעולתך, יש תקווה לאחר איתך. וכעת אחרי האוכל, בועז, שימו לב מה הוא עושה, הוא מתיר לה ללקט איפה, מה כתוב? גם בין העומרים, הפוך על הפוך מדברי הנער. הרי מה היה הטענה של הנער? מה זאת? מה זה? היא מלקטת מהעומרים, אסור ללקט מהעומרים, תקטיא מהרצפה, לא ממה שאספנו. הבאנו את המשל של הרס"ר משמעת, אל תחזרו עוד שהשקית מלאה, אתה הולך לפח ההשפעה, הוא משופך את השקית לשקית שלך, הנה השקית מלאה, נכון? בועז נותן לרות יחס מועדף ומתיר לה ללקט גם איפה שלא מקובל ללקט. ואם אמרנו שעד עכשיו בועז לא מגיב לנער, אז אולי עכשיו אפשר לראות בהנחיה שלו, בהנחיה חריגה, מעין תגובה הולמת לסיטרא אחרא שדיברה מהגרון של הנער. אל תתייחס אליה. אוהו, אני אתייחס אליה. היא תלקט כמה שהיא רוצה ומהעומרים. ואם המסר הזה לא הובן, אז ליתר ביטחון בפסוק ט"ז, בועז מצווה את הקוצרים. וגם שול תשול עולה. הוא מצווה את הקוצרים להפיל במכוון עומרים קטנים, צוותים, כדי שיהיה לה יותר. עד עכשיו היא לקטה רק מה שנפל בשוגג. עכשיו הוא אומר לה, גם תלקטי בין העומרים, שזה מקום שלא מיועד לליקוט, יתכן שכבר עשתה את זה ואז גערו בה, וגם בועז אומר לה, הקוצרים להפיל בכוונה חלק מהעומרים שיהיה לה אפילו שם יותר. בועז מיטיב עם רות בארבעה שלבים. שלב ראשון, הוא פועל לתת לה מענה פיזי כדי לדאוג לצרכים שלה. שתיים, הוא קובע שהיא לא נוכריה. מבחינתנו, עד ביתי. שלוש, הוא מזמין אותה להיות חלק מהחברה. תאכלי איתנו. ארבע, הוא נותן לה מכאן ואילך יחס מועדף למשך כל תקופת הקציר. ואכן היא מצליחה ללקט עד הערב כמות מכובדת של איפה שעורים. איפה זה כמות של מאכל אדם למשך 10 ימים. איך אני יודע? המן. שמות פרק ט"ז. המן זה כמות יומית, היא עשירית האיפה. כל אחד אכל בכמות של עומר ליום. אז פה בועז מלמד אותנו שיעור חשוב ביחס לזר. יחס לאחר, לשונה. הוא מלמד אותנו איך גומלים חסדים. הוא לא נותן לה אוכל חינם וכסף כדי שתפסיק ללקט. כי אז היא תתבייש ממנו. נעמה זה כיסופה. לחם הבושה כשון הירושלמי, אלא הוא מרשה לה להרוויח את האוכל שלה, להמשיך ללקט, כמו הצדקה של הרמב״ם שהיא דרגה גבוהה ביותר. תן לו חכה, אל תאכיל אותו דגים. אבל מאחורי הקלעים הוא דואג שיהיה ליחס מועדף והיא תרגיש סיפוק עצמי בלי בושה. מתחילת הסדרה אמרנו שמגילת רות מלמד אותנו איך מכוננים מלכות בישראל. עסקנו בבעיה המובנית של המלכות והשררה, איך קובע לורד אקטון, היסטוריון בריטי, שהיה פוליטיקאי סוף המאה ה-19, שאומר לבישוף האנגליקני, ראש הכנסייה האנגליקנית באנגליה, כוח נוטה להשחית, וכוח מוחלט, משחית באופן מוחלט. ופה אנחנו נחשפים למפגש בין האבא והאימא של המלכות בישראל. מפגש שלא מתחיל בצורה של שוויון פנים, שוויון קומה, פנים בפנים, לשון הקבלה, אלא בועז הוא המשפיע, ורות היא המקבלת. מלכות דלת לה מגרמה כלום. אלא מעצמה כלום. ובועז מייצג את השרה, מידת הדין. בועז, יש בו עזות. אבל הוא גם גומל חסדים. הוא נוקט בדרך אצילית, מכובדת. הוא גורם למלכות לבנות את עצמה, כביכול בכוחות עצמה. אבל עם הרבה סיוע וביטחון מרחוק מאחורי הקלעים. זה המודל של כינון המלכות. לעשות את ההשתדלות. להעניק ביטחון לחלש, כדי להעמיד אותו על רגליו.
האריז"ל הקדוש מסביר שהמלכות נולדה חסרה. היא רק ספירה קטנה, במקום 10 ספירות היא רק ספירה אחת. חסרות לה עוד 9 ספירות כדי להפוך לפרצוף שלם. כלומר ישות בוגרת שרואה להתייחד להתחתן עם הזכר. חלק ניכר מהעבודות של המקובלים, מעבודות הכוונות, זה לדעת כיצד לפעול על מנת לרומם את המלכות, לבנות אותה, להשלים אותה. להשלים את כל הרבדים החסרים לה, וכל זה כדי שתוכל להיות עמידה עצמאית. ואז היא תהיה רואה לייחוד עם הצדיק, עם הזכר. ייחוד שיביא גאולה למלכות ולכונן את המלכות מחדש. כלומר, כינו את מלכות שמיים דווקא בארץ. לעשות לו יתברך דירה איפה? בתחתונים. ונראה שבועז בשלב הזה מבין את זה. רות עוד לא. לשם כך, בסוף השיעור, רות תחזור לבית שלה. היא תלך לנעמי, תהיו בארוחת ערב, היא תלך לנעמי, והיא תספר לה מה עבר עליה היום. וזה כבר נרחיב בשיעור הבא, איך נעמי מבינה את המהלך שהולך ומתרקם נגד עיניה, בהשגחה פרטית. ואז היא תנחה את רות, את הזרוע הגשמית, זוכרים את הפיצול? את הנפש שלה, כי היא הנפש נעמי, ורות היא הגשמית, היא הגוף שלה, איך לפעול עם אל. איך לכונן את המלכות בשלה. עכשיו אנחנו פה בסוף פרק ב' כמעט. תחילת הפרק במעבר מפסיביות לאקטיביות. נכון, יש פה חלומות גדולים, תחילתו של עידן חדש, אבל חלומות לחוד ומציאות לחוד. ראינו איך החלום של רות למצוא חן מתנפץ לרסיסים למול עיניה. היא לא מכירה את הכללים כמו שצריך, כולם רואים בנטע זר ועוין, עד שהיא זוכה לוויקר מקריה. היא מגיעה לחלקה של בועז בדיוק שהוא מגיע לשדה. ומכאן כל המגמה משתנה לטובה, חרף דברי הנער שמופקד על הקוצרים. ואפילו במידת מה, חרף הביישנות של רות. אבל בועז כמו צדיק אמיתי, לאט לאט בונה ומרומם את המצב של רות, ובעצם את המצב של נעמי, כי רות היא הגוף, נעמי היא הנפש. ומכאן המשך ההצלחה ושינוי המצב של רות ונעמי, כלומר שינוי המצב של המלכות בישראל. מכאן המצב רק ילך וישתפר, כפי שנראה בשיעורים הבאים, לאור התוכנית הקונספירטיבית והמסוכנת שנעמי רוקמת על סמך ההיכרות שלה עם שיעור קומתו של בועז, אבל כל זאת ועוד בשיעור הבא, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.